אז ברוכות וברוכים הבאים לערב חלוקת הפרסים של מדריך גומיו ישראל. השירות הטוב ביותר, מסעדת בלו סקאי. נזמין לבמה את רועי עמית, סמנכ"ל ושותף חברת שירותי ארגל. רועי. אתם מכירים אותנו הרבה שנים, מי שפה, אוהבים להיות בתחום המסעדות. אנחנו רואים את עצמנו כחלק מהתחום, ומאוד כיף לנו לתת את הפרס של המסעדה הכי טובה. ופעם ראשונה שאני נותן צ'ק למסעדה, אבל זה... תנסה להשתמש בו. להענקת הפרס אנחנו מזמינים את עינת הולנדר, נציגת סימנס בישראל. שף קונדיטורית הטובה ביותר, מסעדת יפו תל אביב, שחר פלג. סימנס מאחלת לך המון מזל טוב, שתמשיכי במעשייך, ותנור קצת היה כבד להביא, אבל נשמח שתבואי לביקור אצלנו בעולם תצוגה. אני קוראת לסלומה סטויקוביץ', שגרירת פרסטיג' של פרנו ריקר, משווקי שמפניה מום בישראל. נותנים הליכה מתנה, בקבוק וחרב, כי בצרפת יש לנו מסורת שקוראים סבראז'. שמוליק ברון כמובן. לנו יש מסורת, בלי חרבות, אבל כסף בישראל תמיד טוב. אז אנחנו נותנים כסף בישראל. להענקת הפרס אני מזמינה את עמית איילון, מנכ"ל חברת אוטו איטליה, יבואנית מזרטי ופרארי לישראל. עמית. ולהענקת הפרס אני קורא ללירון צוקר, מנהלת מותג גגנו בישראל, מטבחי גגנו בישראל. בבקשה. תומר טל ממסעדת ג'ורג' וג'ון. רז קלמנוביץ', מנהל שיווק מים פרימיום סן פלגרינו, ועדי בן דוד, מנהלת מוסד. סן פלגרינו שהספונסורים של הפרס, ואני אקרא גם למר סרש סלם, הבעלים ונשיא גומיו ישראל. 3, 2, 1. שף דוד ביטון, מסעדת לרג'אנס.